לקחת משכנתא חוץ בנקאית, לא בגלל בעיות אשראי, אלא בגלל אחוזי מימון, יש סיכוי גדול שאפשר לשנות את זה. הרבה לקוחות טובים הגיעו לחוץ בנקאי מסיבה אחת, הבנק לא הסכים לאחוז מימון הנדרש בעסקה. הרגולציה בעצם לא מאפשרת לו. הוא לא דחה את התיק בגלל הכנסות או התנהלות לא תקינה, פשוט בגלל שהאחוז מימון לא מתאים. באותו רגע היה נראה שהחוץ בנקאי הוא הפתרון הנכון. הם מסכימים להיכנס לעסקה של האחוזי מימון האלה. אבל מה שאתה כנראה לא יודע, זה שזה לא חייב להישאר ככה. בזכות הוראת השעה של בנק ישראל, אפשר לבדוק היום איחוד הלוואות עד 70% משווי הנכס, ובעצם למחזר את המשכנתא החוץ-בנקאית חזרה לבנק. מעבר לזה, יש עוד נקודה שהיא סופר חשובה, שמאות. לא מעט לקוחות קיבלו הערכת שמאי נמוכה מדי, כזו שדחפה אותם לאחוז מימון גבוה על הנייר. כשעובדים עם שמאים טובים שנותנים הערכה מדויקת ולא שמרנית מדי, אז גם עסקה שנראית כמו 80% מימון, משתנה לעסקה של 70%, וככה מאשרים אותה בבנק. ופה אני נכנס לתמונה. אני בודק את הנתונים לעומק, שווי נכס, יתרות ואחוזי מימון, ומציג את התיק מחדש לבנקים, כדי לבדוק אם אפשר להחזיר אותך למערכת הבנקאית. ובצורה הזאת אנחנו יכולים לחסוך מאות אלפי שקלים. והתשלום אליי הוא על בסיס הצלחה בלבד.